אנחנו נמצאים בשבוע של פרשת כי תצא. יש פה דבר שאולי אפשר לחבר את פרשת כי תצא לתקופה שנמצאים בה. אנחנו נמצאים כמה ימים לפני ראש שנה, מתכוננים, מכינים את עצמנו, ויש פה סיפור שהוא לא פשוט. בן אדם יוצא למלחמה, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית בשביה מה אתה רואה, אשת יפת תואר. דיברנו על זה שזה מצווה, מה שנקרא מהמצוות רשות, לא מצווה אקטיבית שחייב לרוץ ולחפש דווקא את אשת יפת תואר. ואז והבאת אל תוך ביתך וגילחה את ראשה ועשתה את ציפורניה, ואז והסירה את סמלת שביה מעליה וישבה בביתך ובכתה את אביה ואת אמה. כמה זמן? ירח ימים. אתה אומר חודש, יפה, אבל הביטוי שהתורה אומרת זה ירח ימים, שזה בעצם חודש. ואחר כן תבוא אליה והייתה לך לאישה. שאלה מעניינת, למה התורה משתמשת פה בביטוי ירח ולא משתמשת בביטוי חודש? הרי בתורה מי שרוצה לספור מוצא שהמילה חודש, המילה חודש מופיעה בתורה למעלה מ-60 פעם. למעלה מ-60 פעם המילה חודש, בחודש הראשון, בחודש. יש הרבה מאוד פעמים המילה חודש מופיעה בתורה. ודווקא פה התורה מוצאת לנכון להשתמש באיזה ביטוי? לא בביטוי של חודש, אלא בביטוי של ירח. האם יש עוד פעם שמופיע הביטוי ירח מאשר חודש? הולכים מחפשים, נעשה את החיים קלים, ונגלה שבתחילת ספר שמות, כאשר נולד משה רבנו, אמא שלו רואה שהוא נולד, ותראה אותו כי טוב הוא, ומה היא עושה ותצפינהו? 3 ירחים. הנה המילה ירח עולה עוד פעם, הפעם היחידה בתורה. כלומר פעמיים מופיע במקום המילה שאנחנו מכירים היטב, המילה חודש, מופיע המילה ירח. והשאלה היא למה? אבל מה העניין? אנחנו מבינים שיש מילים מקבילות המון, יש בתורה המון. בסדר, אבל השאלה היא למה מופיע דווקא המילה ירח כחודש, מופיע פעם אחת פה לגבי אותה אישה, ופעם שנייה מופיע לגבי משה רבנו, ואילו שאר הפעמים מופיע הביטוי חודש. אז ראיתי הסבר מאוד יפה, מביא את זה בשיעור שלו הרב אשכנזי. הרב שניאור אשכנזי מביא הסבר מרתק. הוא מצא בספר שהודפס בג'רבה לפני למעלה מ-250 שנה, ג'רבה בתוניס, ספר נקרא חזון חזקיהו, ספר שלמען האמת לפני שהוא הזכיר אותו לא הכרתי אותו, אבל הספר יש לו שם חידוש מדהים. והוא אומר דבר כזה, כאשר אנחנו כותבים, יש 2 סוגי שטרות שכותבים ביחס לחיבור בין איש לאשתו. שטר אחד נקרא כתובה, וכשכותבים כתובה חייב לכתוב את היום ואת התאריך. כותבים לדוגמה, אם נכתוב כתובה היום בלילה, אז נכתוב בחמישי בשבת, כי היום בלילה זה כבר אור לחמישי, אנחנו נכתוב 12 יום לחודש אלול, שנת 5000. מה כותבים בכתובה? כותבים בכתובה לחודש אלול, מלשון חודש, כמו שאנחנו מכירים. אממה, יש עוד סוג של שטר, שגם מופיע פרשת שבוע, שנקרא גט. ובגט לא כותבים את החודש, אלא כותבים לירח. כותבים לירח אלול. לא כותבים לחודש אלול, אלא כותבים לירח אלול. מביא אותו ספר מופלא הסבר מאוד מעניין. הוא אומר שאנחנו מוצאים למה זה נקרא גירושין, למה הגירושין נמצאים דווקא בביטוי שנקרא ירח, ואילו הנישואים נמצאים בתיאור שנקרא חודש. אז הוא אומר דבר כזה, הוא אומר יש לזה רמז יפה מאוד בפסוק. בפסוק כתב בספר דברים בפרשת וזאת הברכה, וליוסף אמר מבורכת השם ארצו, ממגד שמיים מטל ומתהום רובצת תחת, וממגד תבואות שמש, וממגד גרש ירחים. אז מביא רמז, כשיש גירושין זה נקרא ירחים, ולכן בגט כותבים לירח. אבל כשיש נישואים
כותבים חודש. מה העניין שנשואים לעניין של חודש? חדש. למה? יפה. כי ייקח איש אישה חדשה. עניין של נישואין זה עניין של חידוש. עניין של נישואין זה עניין של חידוש. כאשר אדם רוצה לשאת אישה, יש פה עניין של חידוש, אבל זה לא רק עניין של חידוש. אבל איפה הילד שנולד 3 ירחים? רק יפה אמרת, רק שנייה, אמרת יפה, לכאורה, ילד שנולד זה ירחים, אלא מה? אנחנו יודעים, המדרש אומר, שכשיוכבד ילדה את משה רבנו, ילדה אותו בחודש השישי. המצרים ידעו כל תינוק מתי נולד, במיוחד אצל אבא של משה רבנו עמרם, שהוא הרי התגרש מיוכבד, ואז הם חזרו והתחתנו חזרה, ומהחתונה הזאת נולד משה רבנו. המצרים ידעו שבמתי שהם התחברו ביחד, חזרה בנישואים המחודשים שלהם, עברו רק 6 חודשים, אז הם לא חששו ללכת ולחפש אותו. בחודש השישי הוא נולד, ואז היא הלכה והצפינו אותו 3 ירחים, כי ידעה שכל רגע שעובר זה ירח שהיא צריכה להיפרד ממנו. ואז כאשר מגיע הזמן שהיא כבר לא יכולה יותר להסתיר אותו, למה היא לא יכולה להסתיר אותו? כי מגיע החודש התשיעי והמצרים מתחילים לחפש את התינוק, אז היא צריכה לשים אותו בתיבה על שפת האור. אז אצלה, כשהיא שמה אותו 3 ירחים, כל יום שעבר פזם דופק, לא לטובתה, לחובתה. היא הרגישה שכל רגע שעובר זה צריך להיות פירוד. גם פה, כאשר בן אדם, כל השידוך המופלא הזה, בין אותו לוחם לבין אשת יפת תואר, זה שידוך שמבוסס על מה? מבוסס על חשק, על תאווה. הדברים האלה עוברים. אם זה לא משהו שמתחדש באמת, עם אהבה אמיתית, עם שותפות אמיתית, אז זה עניין של ירח. זה זמן שעוברה וחשקת בה ולקחת לך, ואז מה קורה? הדבר הבא כבר, 2 נשים, האחת אהובה ואחת צנועה. אומר רש"י, אם בסוף השידוך בין איש לאשתו רק מבוסס על אותו קשר מפוקפק של אשת יפת תואר, תדע לך שזה לא יחזיק מעמד. צריך כל הזמן במערכת יחסים, מה כל הזמן צריך לעשות? צריך כל הזמן למצוא בזה את העניין של חידוש. שאלתי פעם את הרב שלי, אחרי שהתחתנו, אמרתי לו, הרב, הרי יש ביטוי שנקרא חתן. חתן. סעודת חתנים, בית חתנים. אמרתי לו, הרב, מתי הוא נקרא חתן? מתי אתה נקרא חתן? האם אתה נקרא חתן רק בליל החתונה? האם אתה נקרא חתן כל השבוע של 7 ברכות? האם חתן שנה ראשונה ושימח את אשתו אשר לקח? כמה זמן? אז הרב שלי חייך ככה בחיוך מאוד מאוד חכם, אמר לי, תקשיב, כל זמן שאתה תתייחס אליה ותשקיע בה כמו חתן, והיא תשקיע ותתייחס אליה כמו קלה, אתה תמיד יכול לקרוא אחד לשני מה? חתן וקלה. אבל זה כל הזמן דורש חידוש והתחדשות. אם אדם באמת כמו באותו, יש כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל קלה. מה זה כל חתן וכל קלה? אם בן אדם ממשיך להתייחס לאשתו באותו צליל אוהב ואהוב שהיה כשהם היו חתן וקלה, זה נקרא חידוש. ברגע שיש חידוש, אז יש לזה המשכיות. אבל אם בן אדם מתייחס לזה כירח, רק עניין שעובר, כן? עניין כזה זמני, פג תוקף, אז אם אלה זה נהיה גרש ירחים. אין לזה הרבה יכולת להמשיך, אין לזה יכולת. ובעצם הרעיון הזה זה יסוד מאוד מאוד חזק בכל מערכת יחסים. אם המערכת יחסים היא ככה מובנת מאליה, אז זה פס נתקע קצת. אבל בשביל שמערכת יחסים, כל מערכת יחסים, אם זה בין אדם לילדיו, אם זה בין אדם לאלוקיו, בין אדם לאשתו, מערכת יחסים צריכה להיקרא מה? כל הזמן חודש, כל הזמן חידוש, כל הזמן למצוא בו איזו התחדשות, כל הזמן למצוא בו איזו התרגשות, כל הזמן למצוא בו משהו שאדם יכול וצריך להוסיף בעניין. אולי הדבר הזה מתקשר מאוד, כמו שהתחלנו ואמרנו, ובזה נסיים, שלכן לא סתם קוראים את הפרשה הזאת לפני ראש השנה. ראש השנה הפסוק אומר, לתקוע בשופר, תקעו בחודש שופר. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם רוצים שהתקיעת שופר יהיה לה משמעות אמיתית? התקיעת שופר לא מספיק שנגיד יאללה, עברה עוד שנה, יאללה בוא נתקע בשופר, בוא נשמיע את השופר. אומר הפסוק, תקעו בחודש שופר. תדאגו שכל הרעיון של השופר, של שפרו מעשיכם, של קבלת המלכות מחדש על ידי הקדוש ברוך הוא, של לזכור את העניין של עקדת יצחק, כל הרעיונות של השופר לא יהיו כמצוות אנשים מלומדה, אלא מה אומר הפסוק? תקעו בחודש שופר. שהשופר לא רק יהיה איזה עניין של ירח, של משהו כזה שבמקרה עבר הזמן, שבמקרה ככה הגיע, אז אין ברירה, צריך גם להשמיע את כל השופר בדרך הביתה לארוחת חג. אלא לא, אומר הפסוק, תקעו בחודש שופר. כמו שבמערכת יחסים בעבודה צריך כל הזמן חידוש, כמו שצריך תמיד חידוש בחברות, כמו שצריך חידוש בזוגיות, כמו שצריך בהורות,
בעיקר הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, שאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך בראש שנה, שאנחנו אומרים ברוך אתה השם מלך על כל הארץ, מקדש ישראל, ויום הזיכרון, שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא אלוקינו ואלוקי אבותינו מלוך על העולם כולו בכבודך, זה חייב להיות באיזה אופן? של חודש, באופן כזה שתקעו בחודש שופר, למצוא את החידוש בכל דבר ודבר, לא באופן שמצוות האנשים מלומדה, ואז באמת יש את היכולת הזאת לחדש, להתחזק, לחבר ולהתחבר. לא סתם מופיע בספרים שאדם צריך להשתדל לקראת ראש השנה תמיד לקבל על עצמו איזה מצווה חדשה, איזה הידור מצווה חדש. כי אם בן אדם מגיע לראש השנה ואומר, טוב, אז מה, עוד פעם, עוד שנה, עוד דבר, לא. אם בן אדם מקבל על עצמו איזה הידור מצווה, איזה מצווה נוספת, איזה קבלה נוספת, איזה החלטה נוספת, אז הוא יודע שנכנס לראש השנה לא רק בבחינה של גרש ירחים, לא רק בבחינה של בכתה את אביה ותימה ירח ימים, כי זה עניין של פרידה, לא בעניין של ותצפנו 3 ירחים, כי יודעת שכל יום שעובר היא צריכה להיפרד עם משה רבנו, אלא דווקא באופן של תקעו בחודש שופר. העניין של השיפור מגיע עניין של חודש, מגיע עניין של התחדשות, ואז יש צמיחה מחודשת ויש בהחלט כתיבה וחתימה טובה, שנה טובה ומתוקה. חיים.